מתאגנות להם במחבת גלילות של מצות במילית של בשר ובצל, גלילות טעימות וקלות הכנה. חיממתי מחבת, אני שמה פנימה שתי כפות של שמן או קנולה או שמן אגוזים, למי שמקפיד על בלי קטניות. השמן שלי כבר חם, אז יש לי ככה שני בצלים גדולים שחתכתי ככה לקוביות. אני מטגנת ככה עד עזבה קלה, משהו כמו עד 5 דקות, מדי פעם צריך להרבב. לאחר כ-5 דקות הבצל כבר עיב-עיב, אני שמה כפית של פפריקה מתוקה. מי שאוהב שום, זה הזמן להוסיף שן 2 שום קטושה. קורקום, אני שמה גם כפית שטוחה של קורקום. אני רוצה להוסיף טיפה קטנה של שמן או שמן אגוזים או קנולה, אני פשוט רוצה לפתוח את התבלינים, משהו כמו כפית. משהו כמו 15 דקות מערבבים. מוסיפים כחצי קילו עוף או בשר בקר שחון. זהו, עכשיו יש לי כאן כחצי קילו 600 גרם מערבבים עד שהבשר משנה את הצבע, ומשהו כמו חצי דקה, דקה, לא יותר. אני בינתיים יוסיף ככפית שטוחה של מלח, לא להוסיף הרבה כי הבשר בעצמו מומלח, ופלפל שחור או גרוס או מה שיש לכם בבית. מי שרוצה פפריקה חריפה או פלפל. זהו, המילית שלנו מוכנה, אני רק מוסיפה לבסוף כחצי כוס של פטרוזיליה קצוצה, אולי יותר או פחות, מה שאתם אוהבים. אני מערבבת. זהו, המילית שלנו מוכנה, של מילית מאוד פעימה, ואני מקררת אותה לפני שאני אעבוד איתה. תחילה, הרטבתי מצות מתחת מי ברז היטב, ככה חבילה אחת מתחת הברז, ככה שזה יגיע לכל מצה. אני לוקחת מגבת מטבח, מניחה את המצות, ואני מכסה אותה משהו כמו איזה חצי שעה עד שהמצות יהיו רכות ונוחות ככה לגלגול. אם הן מתייבשות טיפה במהלך, אפשר להרטיב אותן עוד הפעם, ופשוט הן צריכות להיות גמישות וניתנות לגלגול. הנה המצות, אם במהלך ההשריה המצות עדיין יבשות, פשוט עוד פעם לתת מתחת ברז מים, להרטיב אותם היטב, לחסות בחזרה עם המגבת, וכשאנחנו ממתינים אז המצות שלנו ממש גמישות, אפשר לגלגל אותם והן מוכנות לעשייה. אז כך, אנחנו לוקחים מצה אחת, מניחים אותה על שולחן העבודה, ככה שהפסים יהיו כלפינו, לא בצורה הזאת, אלא פסים שיהיו אופקיים. עכשיו אני לוקחת כף מהמילוי, ממלאת הבשר שהכנו, ואני מניחה לכל האורך,
אפילו שתי כפות, שזה יהיה גדוש במלי טעימה. ומה שנותר לי לעשות זה פשוט לגלגל את המצה צמודה ככל שניתן, בזהירות שלא יצא לנו ככה קרע. זהו, ככה אני מכינה את כל המצות בצורה הזו. גם אם נקרא זה לא כל כך נורא. זהו, ככה אנחנו עובדים עם כל המצות ומכינים אותם. המילית הספיקה לגלגול של כ-15 יחידות מצות, זה חבילה אחת, ועכשיו אני תכף אראה לכם איך עובדים עם זה. לטבילה אני שוברת ביצה אחת, לכמות של 15 תצטרכו יותר כשתי ביצים, משהו כזה. אני מוסיפה טיפה של פלפל שחור ומעט מלח. אני אוסיף משהו כמו רבע כפית של מלח. וקצת תבלין של פפריקה מתוקה. אני מקשקש את הכל. מכיוון שזה סמיך לי, אני אוסיף טיפה של מים, משהו כמו כף אחת של מי ברז או מים מסוננים, מה שיש לכם, מים רגילים. זהו, זה מוכן לטיגון. אופן ההכנה, אני שמה באש מחבת, אני מחממת אותה, ואני מוסיפה או שמן קנולה או שמן אגוזים. אני מחממת את השמן. את הביצה שהכנו אני שמה לידי. יש לי כאן את הגלילות שהכנתי קודם, אני פשוט מצפה אותם בביצה ומטילה אותם לתוך השמן החם, שהתפר כלפי מטה, התפר של הסגירה כלפי מטה, שהמצות לא יפתחו לי בזמן הטיגון. השמן צריך להיות חם שהמצות לא תדבקנה לתחתית של המחבת. זהו, אני ככה מתאגנת עד הזווה, מכל הצדדים אני מסובבת. הגלילות יזיבו בתחתית, אני פשוט הופכת לצד השני. ככה אני מתאגנת את כל ה... צדדים, אפילו לאחר מכן אני אזיז את זה לצד של המצה. אני רוצה שכל המצה בעצם תהיה לי זהובה ומתוגנת, וכך יש את האפקט של הקריספיות עם המילוי הטעים, וזה יוצא ממש טוב.